שמורה נחל היונה. אנחנו מתחילים את המסלול של נחל איון. אנחנו בדרך עכשיו למפל עיון, רק 30 מטר. בהמשך נראה את מפל התחנה. 730, מפל הרשת, 1200. מפל התנור, 2000. מפל עיון. פשוט הטבע, שואבת מים, מתפוצצים באזור נחל דן, ומעבירה לכאן. כך שעכשיו, מ-2009, כל השנה יש פה מים. אוקיי, כדי שהבעלי חיים והצמחים יוכלו להמשיך לאורך כל השנה. עכשיו עוד דבר, שכאן למעלה היה גשר, שזה היה אחד מהגשרים שהוסדקו בליל הגשרים. שמעת את המושג ליל הגשרים. אין פה אף אחד, לא יודע. זה לא כאילו אני הולך למות. ללכת תמיד, אף לא הולך בכיסא. תמיד להיות צמוד לזה. בדיוק. זהר, אייל, תראה לאן אתה הולך. אף פעם לא בכיסא. אנחנו את המוח, אנחנו לא צריכים לזה. קיבל לי גם את. כאן זה הזדמנות טובה לנקות את הרגליים. וואו, איזה יופי. וואו, איזה יופי. וואו,
אני לא רואה אותך מחייכת. אני תחייך. מפל התחנה בנחל עיון. איזה יופי. איזו זרימה. המצלמה מתמלאת מים! איזה יופי. הפסקת מים לכן אחרי מפל אשד.
איזה יפה של פריחה. Ahora mata a casa. Todo. Mira, mira.